בוקר טוב. כתוב בשולחן ערוך לגבי איך ללכת. אסור ללך בקומה זקופה. ככה כתוב, פוסק היה. אסור, מה אתה אומר, אתה יכול ללך בקומה, איך, אז איך אני אלך? שפוף, זוחל, מה, איך? אסור ללך בקומה זקופה. ככה כתוב. ואנחנו צריכים לקיים את זה או לא? אז איך נלך? מה המקור לדבר הזה, להלכה הזאת? שאסור ללכת בקומה זקופה, הגמרא במסכת קידושין, זה המקור. אני מצטט כאן את הגמרא וכאן את ההסבר של רש"י, גם מהרש"א מתייחס לזה. כן. אמר רבי יצחק, כל העובר עבירה בסתר, כאילו דוחק רגלי שכינה. מדוע? שנאמר, כה אמר השם בישעיהו, השמיים כסאי והארץ אדום רגליי. אומר רש"י, מה זה הארץ אדום רגליי? אומר, העובר בסתר אומר בליבו, אין המקום כאן, אין אלוקים כאן. מלא לפני כולם, רואים אותי וכל זה, הוא נמצא שם. אבל אני בחדרי חדרים, אף אחד לא רואה אותי. אני יכול להרשות לעצמי להתנהג כמו כולם. מדוע? הוא לא נמצא כאן, אין השגחה. אלוקים לא רואה אותי כאן. הוא לא יודע שיש מצלמה בכל זאת. בוחן כליות ולב, לא יראה אותו בסתר. אין המקום כאן. לפיכך, הוא נסתר, אותו אדם שעובר בסתר, לומר, אין יודע, אין מי שיודע אותי, אין מי שמשגיח עליי. נמצא כדוחק רגליו ומקצרו של הקדוש ברוך הוא. כאילו אומר, אתה מוגבל הקדוש ברוך הוא. אתה, רק שיש אנשים, שם אתה. אבל כשאני לבד, אף אחד לא רואה אותי, אתה לא שם. דוחק את רגליו משם. כלומר, אין כאן. אז זה, מכאן זה מתחיל. קודם כל, העבירה בסתר, אדם צריך לדעת שהאלוקים רואה אותו בכל זמן, בכל מקום, בכל מצב, משגיח עליו ויודע אותו. ואז לכן לא צריך לעבור לא בגלוי ובוודאי גם לא בסתר. אומרת הגמרא, אמר רבי יהושע בן לוי, אסור לאדם שיהלך 400 בקומה זקופה. זה המקור למנהג. אסור שיהלך בקומה זקופה. שנאמר, מלוא כל הארץ כבודו. מלוא כל הארץ כבודו. כל הארץ כבודו. מישהו אמר את זה הבוקר? קדוש, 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 מלוא כל... מי אמר את זה הבוקר? למה התכוונת כשאמרת? לא חשבתם, לא חשוב. כן חשוב, אבל כבודו מלא עולם. מלא כל... עכשיו, אתה הולך בקומה, אומר רש"י במקור, מלא כל הארץ משמע שמשתרבב הקדוש ברוך הוא. כביכול, ויורד למטה, וזה שזוקף קומתו הוא גאוותן, אומר, אני כאן וזהו, אף אחד לא כאן, רק אני כאן. זה נכון או לא? תשימו לב, על ידך אני רואה משהו. אתה לא לבד, רק אני כאן. יכול לקרוא דבר כזה? אדם בדמיון שלו נדמה שהוא, רק אני כאן. ככה אומר המהרש"א, דע לדמות, אפילו על דע לדמות ללכת בגילוי ראש. הוא אומר, דע לדמות זה מקומו של אדם, אז הוא מינימום. זאת אומרת, אני, זה המקום שלי, זהו, אף אחד לא כאן. אבל מי עוד נמצא איתנו כל הזמן? בורא עולם. כל מצב. והזוקף קומתו, הוא נראה כדוחק את רגלי השכינה. רגלי השכינה זה עניין של השגחה. הוא יודע אותנו וכל זה, אז הוא דוחק אותו, כאילו אתה לא כאן, אין לך מקום כאן. ככה הוא מסביר, עניין של עד כאן צריך מאוד לא להתגאות,
אז כי האדם שהולך עם קומה זקופה, הכוונה היא לא רק מבחינת הגוף, אלא כשאתה הולך עם, כמו שאומרים, האף למעלה, אז זה מראה שאתה גאוותן גדול, ואתה אומר, אף אחד לא יגיד לי, אני כאן לבד, אני מחליט, אני, כן. אכן לא הולך בקומה זקופה. זאת אומרת, זה לא רק עניין חיצוני, זה גם עניין פנימי. אדם צריך להיות מידת הענווה ולא מידת הגאווה.